לשם איחוד קודשא בריך ושכינתא בדחילו ורחם ורחם ודחיל וליחד שם יהודי בו' ובחוד השנים בשם כל ישראל. הרי אנחנו באים ללמוד בספר הקדוש תומר דבורה, ואנחנו מתחילים ביום הילולת הצדיק הקדוש הרמ"ק רבי משה קורדוברו, כ"ג תמוז תשפ"ו. והוא מאמר יקר ונכבד מהרב הקדוש המקובל האלוהי מורנו ורבנו רבי משה קורדוברו זכר צדיק לברכה, שיורה לנו דרך ישרה שיעבור לו האדם בהתבודדותו ותכליתו והתבוננות דרכיו, שידבק בהם בקבלה נאמנה בסדר 10 ספירות וה13 מידות העליונות, והכל בתוכחת גדולה ומוסר נמרץ, בהתעוררות רבה על עבודת הבורא יתברך שמו הגדול והנורא. פרק א'. האדם ראוי שידמה לקונו, ואז יהיה בסוד הצורה העליונה צלם ודמות, שאילו ידומה בגופו ולא בפעולותיו, הרי הוא מחזיב הצורה, ויאמרו עליו צורה נאה ומעשים חאורים, שהרי עיקר הצלם והדמות העליון הם פעולותיו, ומה יועיל לו היותו כצורה העליונה דמות תבנית איבריו ובפעולות לא ידמה לקונו? לפיכך ראוי שידמה אל פעולות הכתר, שהם 13 מידות של רחמים עליונות ורמוזות בסוד הפסוקים מספר מיכה: מי אל כמוך ישוב וירחמנו ייתן אמת. אם כן ראוי שתימצאנה בו 3 מידות אלו. ועכשיו נפרש אותן הפעולות 13 שראוי שתהיינה בו. ובעצם מה שאומר הצדיק, שאנחנו, הגוף שלנו הוא כמבנה העולמות הרוחניים, שזה החיצוניות, אבל כדי להידמות לקוננו, לבורא עולם, זה בתוך הפנימיות, צריך להידמות בתכונות שלו, שהן מידות של רחמים עליונים, וזה רמוז בפסוק בספר מיכה פרק ז' פסוק י"ח. ועכשיו אנחנו נעבור אחד אחד ונלמד את המידות הקדושות. הראשון, מי אל כמוך. מורה על היות הקדוש ברוך הוא מלך נעלב, סובל עלבון, מה שלא יכילהו רעיון. הרי אין דבר נסתר מהשגחתו בלי ספק, ועוד אין רגע שלא יהיה האדם ניזון ומתקיים מכוח עליון השופע עליו. והרי תמצא שמעולם לא חטא אדם נגדו, שלא יהיה הוא באותו הרגע ממש שופע שפע קיומו ותנועיו ואיבריו. אם היות שאדם חוטא בכוח ההוא לא מנעו ממנו כלל, אלא סובל הקדוש ברוך הוא עלבון כזה, להיות משפיע בו כוח תנועות איבריו, והוא מוציא אותו כוח באותו רגע בחטא ועוון, ומכעיס הקדוש ברוך הוא סובל. בעצם מה שהוא אומר לנו במילים פשוטות, גם רשעים השם מחיה אותם, נותן להם חיים, מניע את גופם ואת איברם, גם כשהם חוטאים, כמה הוא סובל בשקט ומחיה גם את הרשעים. ונמשיך. ולא תאמר שאינו יכול למנוע ממנו הטוב ההוא, חס ושלום, שהרי בכוחו ברגע כממרא לייבש ידיו ורגליו, כן שעשה לירובעם. בעצם ירובעם בא לפגוע בנביא עידו, הרים עליו יד, ובאותו רגע השם הקפיא ידו. אבל כשרשע חוטא נגד בורא עולם, הוא שותק וסובל. עם כל זאת, שהכוח בידו להחזיר הכוח הנשפע הוא, והיה לו לומר, כיוון שאתה חוטא נגדי, תחטא בשלך ולא בשלי. לא מפני זה מנע טובו מן האדם, אלא סבל עלבון, והשפיע הכוח והטיב לאדם טובו.
גם כשאדם לא הולך בדרך תורה ומצוות ולא עושה את רצון השם, עדיין השם מחיה אותו ונותן לו פרנסה ומשפיע עליו כל טוב. והרי זה עלבון וסבלנות בה שלא יסופר. תראו איזה מידה יש לקדוש ברוך הוא, כמה הוא סובל ושותק. ועל זה קוראים מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא מלך עלוב. היינו אומרו, מי אל כמוך? אתה אל בעל חסד המטיב, אל בעל כוח לנקום ולאסוף את שלך, ועם כל זאת אתה סובל ונעלב עד ישוב בתשובה. הרי זו מידה שצריך האדם להתנהג בה, רצוני הסבלנות, וכן היותו נעלב אפילו למדרגה זו, ועם כל זאת לא יאסוף טובתו מן המקבל.